חברת הכנסת השכל, חוזרים אלייך. בהינתן שאתם אחת משתי החלופות הסבירות למפלגת שלטון כרגע, אנחנו נהיה מפלגת השלטון. מה? אנחנו נהיה מפלגת השלטון. אני אשמח לקבל ממך שתי הצהרות או התחייבויות בשני סעיפים שונים. אחד, מעבר לעניין המשלוחים החיים, מה החוק הכי קריטי בעינייך שאותו את מתחייבת לשים על שולחן הממשלה והכנסת מיד אחרי הבחירות, אם והיה אתם מרכיבים שוב את הממשלה? ושתיים, מה התפקיד, אם כמובן יסתיים המצב שתקבלי תפקיד בכיר, מה התפקיד שאותו תדרשי? סביבה, חקלאות, אולי יושבת ראש ועדת החינוך שהיא תחום מאוד חשוב לעניין בעלי החיים? אז ככה, קודם כל, אני הצהרתי עוד ממש מתחילת דרכי בכנסת, שכאשר הציבור ייתן בי מספיק אמון, מתפקדי הליכוד יבחרו בי במקום מספיק גבוה ואני אוכל לכהן באיזשהו תפקיד ממשלתי, התפקיד הראשון שאני אקח הוא משרד החקלאות. אני חושבת שיש פה גם המון אנשים שעבדנו איתם בארבע שנים האחרונות, ובאמת אתם רואים פה חבר'ה מכל המתרס הפוליטי, מכל הצדדים הפוליטיים, והנושא של בעלי חיים יש לו חשיבות אדירה בשיתוף פעולה. ללא שיתוף פעולה לא ניתן להעביר דברים, בלי להגיע לפשרות לא ניתן לעשות דברים. אם אומרים לכם היום, אני מחר מעביר את זה או את חוק הפרוות, מחר, אז עובדים עליכם בעיניים. למה? כי גם באיזשהו תרחיש דמיוני, נלך לשיטתך, אולי ככה בחלומות שלך, גנץ ירכיב ממשלה, הוא לא יכול לעשות את זה בלי החרדים. הוא לא מסוגל. אלא אם כן אתם אומרים לי שבפעם הראשונה בהיסטוריה הערבים ייכנסו לתוך הקואליציה. רגע, אני לא מבין. שקשה לי להאמין שדבר כזה יקרה. ראש הסיעה אומר כל הזמן שהערבים יהיו בממשלה. אז עכשיו את אומרת שהערבים לא יהיו בממשלה ויהיו החרדים? לא הבנתי. אני מתארת מציאות פוליטית שבה גם כאשר מבטיחים הבטחות, המציאות היא אחרת. אני רואה פה את יוסי ואת רעות ואת הילה, שעבדנו באמת בצורה צמודה בארבע שנים האחרונות בקושי רב כדי להעביר חקיקות של בעלי חיים, כי הרבה פעמים זה לא נמצא על סדר היום של חברי הכנסת. אתם רואים פה במקרה קבוצה של טבעונים שהם באמת אוהבים בעלי חיים. אני לא יודעת אם הרבה מכירים פה, אבל אני לאורך שנים פועלת בתחום של בעלי חיים, החל מגיל מאוד מאוד צעיר, גם כן בזכות אנונימוס, מעל 20 שנה צמחונית. מה זה? אנימלס. לא, אנימלס, נכון, שינו. אבל המון שנים, מעל 20 שנה צמחונית, אחות וטרינרית, התנדבתי בעמותות, אני טבעונית היום. באמת, כאילו, חיה את העולם הזה. אני לא אבוא ויצייר איזושהי תמונה מדהימה והכל, אבל עצם העובדה שראש הממשלה מתייחס בצורה רצינית לנושא של בעלי חיים, שהוא שקל בצורה מאוד רצינית לשריין מישהי שמובילה מאבק של טבעונות ולמען בעלי חיים, טל גלבוע ברשימה, הוא משהו מדהים. למה הוא לא עשה את זה? כי יש מציאות פוליטית. ובוא תגיד לי שמחר מוסי רז יוותר על העניין של כיבוש, ומחר יגיד אני מוותר על העניין המדיני. מוסי כבר ויתר על הכיבוש, אם זה תלוי. אני מוכן לוותר על האידיאולוגיה המדינית שלי, כי אני מבטיחים לי אפשרות לבוא ולקדם רק את הנושא של בעלי חיים. הוא לא יעשה את זה, ויעל לא תעשה את זה, ואף אחד לא יעשה את זה. אז שלא ישלו אתכם. גם הליכוד, גם את היא מוכנה להצביע בעד חקיקה על סיפוח יהודה ושומרון, אם תוכלי להיות שרת החקלאות? אז בואו לא נשלה את עצמנו. לא, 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 שנייה. אף אחד לא, תראו, הנושא של בעלי חיים הוא נושא שאיתי כל חיי, כל חיי, אבל הוא לא הכל. והנושאים המדיניים והנושאים הביטחוניים נמצאים על סדר היום גם שלי,
והם חשובים לא פחות, ואני לא אוותר על עיקרון כזה בשביל משהו אחר. וראש הממשלה, גם כאשר יש לו את הפריסה שלו, והוא מבין שאנחנו נמצאים, הימין כרגע נמצא במלחמת הישרדות, גם מבחינה ביטחונית, אז גם הוא לא יוותר על זה, כמו שאף אחד פה בפאנל לא יוותר על זה, ובגלל זה הוא שריין את אלי בן דהן. אבל עצם העובדה של טל גלבוע הייתה שם על השולחן שלו, זה משהו מדהים שמעולם לא התקיים במערכת בחירות לפני כן. ואני גאה בזה. ואם אתה שואל אותי, לא, חבר'ה, לטל גלבוע גם ניתנה, חבר'ה, כשראש הממשלה אומר משהו, הוא מתכוון לזה. חבר'ה, אני מבינה שרוב מי שיושב פה באולם הוא לא מהמתרס הפוליטי, הוא לא מהצד הפוליטי שלי, הוא לא מהצד הימני, אוקיי? לא, אני אמרתי הרוב, לא כולם, הרוב. אני שומעת את ההערות ואת התגובות ואני מכירה את זה וזה בסדר, וכמו שאתם רואים אני לא פוחדת להגיע לפה, אני אוהבת את זה, אני נהנית מזה. מה שאני יכולה להבטיח לכם, ואני חושבת שמי שעבד איתי בארבע שנים האחרונות יודע, שלא משנה מה, אני אמשיך לעמוד ולהילחם בכל הכוח שלי למען בעלי חיים גם בכנסת הבאה. כל חקיקה, כל החקיקות שהצלחנו לקדם הן מדהימות, ויש עוד המון שצריך לעשות, ואני אישית כולי רתומה לנושא הזה, ואני מבטיחה לכם שאני אמשיך, בין אם זה יהיה בעזרת השם אולי במשרד החקלאות, ובין אם זה יהיה בוועדות, אני אישית רתומה לנושא הזה, ואני רותמת גם את כל מי שניתן לעשות בממשלה, בשרים, במפלגה שלי. אבל חשוב גם להגיד, אוקיי, משפט ככה אחרון, זה גם תלוי בכם. אם אתם לא תהיו שמה ותגידו לכל נבחרי הציבור, לא רק לאלו שהיום יושבים פה שזה מבחינתם מובן מאליו הנושא של בעלי חיים, אם אתם לא תלכו לנציגים שלכם בכל המפלגות, ואם אתם מצביעים ימין אז לליכוד, ואם זה עבודה אז לעבודה, ואם זה כחול לבן אז... וכל אחד ואחד, גם מרץ והבית היהודי וגשר, ותזכירו להם שזה הדבר שהכי חשוב לכם, ותילחמו על זה ותתקשרו אליהם ותשלחו להם מיילים, והכי חשוב, תתפקדו למפלגות הדמוקרטיות שבהם אתם מאמינים. הדבר הזה לא יתקדם, כי הדרך היחידה להמשיך לקדם את זה היא שני דברים, לחץ ציבורי מצד ארגונים, ארגוני בעלי החיים שעושים עבודה מדהימה בתחום הזה, ובצד הפוליטי. חבר'ה, אם אתם מתפקדים, אתם משפיעים. לא התפקדתם, לא עשיתם כלום. בסוף חברי הכנסת סופרים את אלו שמגיעים לקלפי ושמים את השם שלהם. ואני קוראת לכל פה מי שכאן בימין, ומאיזושהי סיבה לא השכיל לעשות את זה עדיין, תבואו, תתפקדו לליכוד ותעזרו לי להשפיע מבפנים כדי שבעלי החיים יהיו בראש סדר העדיפויות. תודה רבה. ותצביעו לאלי דן. תודה רבה. אגב, בכל שנותיי כעיתונאי יש דבר אחד שלא השתנה. כשאתה שואל את מישהו מהציבור למה דברים לא קורים, הוא אומר כי פוליטיקאים לא עושים כלום. כשאתה שואל פוליטיקאים למה דברים לא קורים, כי הציבור לא לוחץ מספיק. זה לא השתנה. לא, בסדר. זה בסדר. חברת הכנסת כהן פרן, קודם כל אתם מוזמנים ומוזמנות כמובן להשיב זה לזו וזה לזה, אנחנו נשמח. חברת הכנסת כהן פרן, בעצם חברת הכנסת הסכן נגע בסוגיה הזאת של הממשק בין נושא בעלי החיים ואולי איתו גם נושא הסביבה להשקפות פוליטיות אחרות, ובהקשר הזה בתור מישהי שבאה מהתנועה הירוקה שהתחילה כמפלגת נישה ובעצם אבל עשתה את הקילומטראז' בכנסת בסיעה גדולה ועכשיו רצה במפלגה גדולה, האם את חושבת שצריכה להיות מפלגת נישה בתחום הזה של בעלי החיים או בתחומים אחרים כמו מפלגה סביבתית? האם זה ריאלי, האם זה נכון, האם זה פספוס שאין? מה עמדתך?
תראה, אז קודם כל, אמרתי את זה גם קודם, אני הייתי מאוד מאוד רוצה ושמחה אם יכולנו להיות במצב שמפלגה ירוקה שכן כוללת בתוכה את מצע בעלי החיים ברור, הדברים האלה שלובים ומחוברים, לי זה ברור, אני חושבת שלכל מי שבחדר הזה ברור שהחשיבה על הסביבה כוללת חשיבה על בעלי החיים, ובעלי החיים גורמים, גידול בעלי החיים לתעשיית המזון מן החי, גורמת לכל כך הרבה נזק סביבתי, הדברים האלה כל כך קשורים, אבל הייתי רוצה לראות, אבל אני מסתכלת קדימה, אולי, אולי, אולי בעוד 10-15 שנה אני רואה את זה קורה, הלוואי, כי אם נהיה, אם מסתכלים על זה היום, השיח המרכזי הוא ביטחון וביטחון, וזהו, ואנשים על זה מצביעים קצת על כלכלה וחברה, קצת, ואני יודעת שיש הרבה אנשים שילכו לקלפי אם תהיה מפלגה ירוקה, אבל לא מספיק, לא מספיק שגם, אתם יודעים, כולם כשהולכים לקלפי בסוף כל אחד הוא אסטרטג פוליטי לעת מצוא ועושה את החישובים של ההוא והמפלגה הגדולה והגוש הגדול ולמי אני מצביע ולא לזרוק את הכל, לא לזרוק את הכל, תראו, התנועה הירוקה רצה ב-2009 והצביעו לנו 30,000 איש, ועד היום מחזירים לי בחוגי בית, איך זרקנו את הכל בשביל התנועה הירוקה. ואני יודעת, אולי גם כאן יש מצביעים שלנו, אני יודעת שאנשים מרגישים רק שהם כביכול זרקו את הכל. אז קודם כל, כל מי שהצביע תנועה הירוקה ב-2009, לא זרקתם את הכל, כי בזכות אותה הצבעה ב-2009, נכנסנו אחר כך לכנסת, נכנסתי אחר כך לכנסת. אז יש לזה גם, אתם יודעים, השלכות ואחרוך. אני מקווה שבעוד שתי מערכות בחירות נוכל לראות מפלגה גדולה ירוקה מתמודדת על הנושאים האלה וסוחפת, אבל אני ריאלית, ובבחירות האלה ובבחירות הבאות אני עדיין רואה את הדברים המאוד מאוד הישרדותיים שאנחנו עוסקים בהם ביום יום, ולכן, ופה אני מצטרפת לחברתי שרן, אני באמת חושבת שהמקום שלנו כמי שחושבים שהנושאים האלה חשובים קריטיים לחיים שלנו פה היום, גם הנושאים הסביבתיים, גם נושאי בעלי החיים, צריכים להתפקד כדי להשפיע מבפנים ולהביא לכך שנציגים סביבתיים, טבעוניים, יהיו במקומות גבוהים בתוך המפלגות הדמוקרטיות. זאת הדרך כציבור להתארגן ולעשות זאת, וזה גם לא רק להשפיע על הרשימה, אלא זה גם להשפיע על סדר היום של המפלגה, כי אם לא רק אם נהיה במקום גבוה, אלא אם כל חברי הכנסת ברשימה יצטרכו להרגיש שהם חייבים לבוחרים שלהם, לא לבוחרים שלהם בכל הארץ, אלא לבוחרים שלהם בפריימריז, הם חייבים לתת להם תשובות על שאלות סביבתיות, על שאלות של הגנת בעלי חיים, הם יתחילו לעסוק בזה, גם אם זה לא היה במרכז האג'נדה שלהם. תודה. חבר הכנסת רז, בהמשך לאותו דיון, האם אלי אבידר, שמגיע ממפלגה שבראייתך אני מניח היא לחלוטין מצדו השני של המתרס הפוליטי, מפלגה ימנית, האם באותו טבעוני ושמענו מה ששמענו ממנו, הוא יריב פוליטי או שותף פוליטי אופציונלי בכנסת לקידום של אג'נדה משותפת? למה אי אפשר גם וגם? אוקיי. קודם כל הוא יריב פוליטי. קודם כל הוא יריב פוליטי, כי אני בתחילת דבריי אמרתי, אצלי התפיסה כלפי בעלי חיים לא באה כי אני אוהב בעלי חיים. אני אוהב בעלי חיים, אבל לא בגלל זה התפיסה. היא תפיסת עולם כוללת, שרואה זכויות לא רק של בעלי חיים, אלא גם של אנשים, מכל הסוגים והמינים. ולכן יש בינינו חילוקי דעות קשים ביותר. אבל יש לי ניסיון קצת מהכנסת הזו שהייתי בשנה ורבע ומהכנסת ה-15 שהייתי בשלוש שנים. על הנושאים האלה יש שיתוף פעולה גדול מאוד, אבל מה הבעיה שאני רוצה להצביע עליה? אני בטוח שאיתו, אם ייכנסו, יהיה שיתוף פעולה, אני לא יודע אם אני אכנס, לא חשוב, למפלגה שלי, למיקי, לשרן, הלוואי שאל תיכנס, מעולה. הבעיה שזה לא מפלגה שלמה, יש חקית, שניים, שלושה, שפעילים בנושאים האלה במפלגות מסוימות, ויש מפלגות שכמפלגה הם הרבה יותר מחויבים לזה, כי זה בא מתפיסת עולם כוללת. תמיד היה נהוג, צחי הנגבי היה השר להגנת הסביבה. היה נהוג שיש שיתוף פעולה בין איזה שלושה, ארבעה שעניין אותם הנושא הזה, ובין השר, אפילו שהיו ממפלגות שונות, וזה גם בכנסת היוצאת ראינו את הדברים האלה, וזה נהוג לאורך שנים. אני מכיר את זה גם מהפעילות החוץ פרלמנטרית שלי. אבל זה לא מספיק. אנחנו צריכים מפלגות שלמות, בעיקר את מפלגות השלטון.
המפלגות הגדולות, וזה יכול לבוא לדעתי לא רק כי וואלה אכפת לי מבעלי החיים, אלא כי יש לי תפיסת עולם כוללת, שלאנשים יש זכויות, שלבעלי חיים יש זכויות, וצריך להגן על הזכויות האלה. מיקי, בדומה למה ששאלתי את חברת הכנסת השכל, ביותכם מפלגת שלטון אופציונלית, מה את מוכנה להתחייב שתבואי לראש מפלגתך, או לראשי מפלגתך? אמרו לי שיעור ראשון בפוליטיקאית, אל תבטיחי שום דבר. מה? לא, אבל... אל תבטיחי כלום? לא, אני רוצה... לא, ותגידי להם, בואי נגיד, אני אהיה לרגע פרשן פוליטי בשקל, כי יותר מזה אף אחד לא היה נותן לי, ואני אגיד שיש סיכוי לא בלתי סביר שהממשלה הבאה תוקם בקונסטלציה מסוימת בין כחול לבן לבין הליכוד, אולי בלי נתניהו. זה אפשרות לא בלתי סבירה. ואולי גם העבודה תהיה בפנים. בלי ביבי נתניהו. כן, זו אפשרות שיכולה להיות, בואי. לא, לא, אל תגיד, אני יודע מה, אני אומר אפשרות. לא משנה, באים למסע ומתן קואליציוני. את באה לבני גנץ או ליאיר לפיד או לשניהם ביחד, ואומרת, מה התנאי שלך? את זה שניים, שלושה סעיפים שמבחינתך חייבים להכניס כתנאי להסכם הקואליציוני, אחרת מיקי חיימוביץ' תחטוף ג'ננה. טוב, אביב, תן לענות. בבקשה. סליחה. טוב, אני מאוד מתחברת למה שאתה אמרת, כי זה באמת, אני חושבת שזה מסוג הדברים שצריך להכין אותם עוד מראש, ולכן כבר הוקם אצלנו צוות מהימים, כי אנחנו מתייחסים בחובד ראש לאפשרות שאנחנו בהחלט נרכיב את הממשלה הבאה, ונהיה באמת מפלגת השלטון, ולכן כבר לצוות מהימים ידוע הנושא הזה של העברת הסמכויות, וזה משהו שאני נכנס גם במצע שלנו, וזה נראה לי אחד הדברים הבסיסיים ביותר, כשניגשים להסכמים קואליציוניים, שזה כבר יהיה על השולחן, דבר ראשון. אז זה כבר, אני רוצה להגיד שזה מחוסה ומטופל. דבר שני, באמת אני חושבת שיש אמירה מאוד מאוד ברורה ומאוד חזקה בעובדה שביום שבו הציגו אותי במפלגה, מאחוריי, מה שהיה כתוב בשלט, זה לוחמת לזכויות בעלי חיים. אני באה עם הטיקט הזה, אני לא, אין לי עוד דברים אחרים, סביבה ובעלי חיים. אין פה ויודעים את זה, ולמרות זאת, אני במקום שאני נמצאת בו במפלגה, האישה הראשונה במפלגה. לא, לא, בסדר, אני פשוט מבקש לפרוט את זה לפרוטות של מה יהיה כתוב בהסכם הקואליציוני. בסוף זה מה שקובע, באמת. אני חושבת, אני לא אכנס למה יהיה כתוב בהסכמים הקואליציוניים, כמובן. יהיו מספר מהלכים שאנחנו נעשה אותם ברגע שאנחנו ניכנס, וכמובן שהם כוללים את כל מה שקשור לסבל של בעלי החיים ולזכויות של בעלי החיים. אני חוזרת ואומרת, הנושא של האכיפה הוא קריטי, כי אם אנחנו לא נגביר אכיפה ולא ניתן כוח, וברגע שבאמת יהיה, הסמכויות יהיו בידינו, אנחנו נוכל להפעיל את הכוח הזה, והדברים האלה לא יחזרו. עכשיו, אני מאוד אשמח ששרן תהיה שרת החקלאות, ואנחנו נוכל לעבוד ביחד. אני חושבת שהחיבור הזה של באמת חקלאות והגנת הסביבה הוא מאוד מאוד קריטי, והעבודה הזאת ביחד היא מאוד מאוד משמעותית. כמובן, כל הנושא של רפורמה בענף הלול, היא תהיה משהו שאני בהחלט חושבת שאנחנו חייבים להיות מאוד מאוד מעורבים בו, ולדאוג שאם תהיה רפורמה, היא תהיה רפורמה של רק, אך ורק לולי מעוף, ולא כלובי סוללה טיפה יותר גדולים, זה ממש לא באג'נדה. כמובן, חוק הפרוות, אם יש, גם בעניין הזה אני מסכימה שיש דברים, לפעמים מלחמות, צריך לדעת לעשות אותם בחוכמה, ולפעמים בצעדים קטנים, ואם למשל חוק הפרוות יהיה אפשר להכליל אותו על מוצרי אופנה, ולפני, להחריג את השטריימלים, אז יכול להיות שזאת תהיה הדרך. נדמה לי שזה כתוב במצע שלכם, לא? נכון, זה כתוב במצע שלנו. אחרי הבחירות האלה, אנחנו כולנו נעבוד ביחד, וזה האינטרס שלנו, כי אנחנו, יש לנו פה, באמת, אני רואה בזה שליחות. אנחנו באמת, יש לנו הרבה עבודה לעשות ביחד, אז אני אומרת, בואו לפחות בפאנל הזה, ננסה להיות קצת יותר ממלכתיים. האם תיזמו או תתמכו? אני מפנה את זה אליך, זו שאלה לכולם, אבל כרגע, ביוזמות למען בעלי חיים שמשמעותן היא פגיעה בתעשייה המקומית ועליית מחירים לצרכן. א', כן. בתשובה הקצרה היא כן. אבל בתשובה היותר ארוכה, כפי שהסברתי קודם, חלק מהתהליך צריך להיות לקשור את כל סוגיית מניעת הסבל של בעלי חיים
לחלקים גדולים מאוד באוכלוסייה. זה דרך הפיקוח, דרך הכנסה של הביטחון התזונתי, ודרך קהילה שלא מיוצגת פה. אני שמעתי שרמטל היו צריכים להגיע לפה, וחבל שהם לא הגיעו. אני מחובר לקהילה הערבית במדינת ישראל בצורה מאוד מאוד חזקה. אני רוצה להגיד לכם בצער, אין מילה בערבית שמגדירה טבעוני. אין מילה בערבית. יש מילה שנקראת נבטי, זה צמחונית. סמכו לי. חבר'ה, חודרתי זה ירקנית, תעשו לי טובה, אני מכיר את כל המושגים, בערבית אני קצת מבין. עכשיו, אני אומר לכם שאין, והבעיה המרכזית היא שכאן הפספוס שלנו, כיוון שהמטבח הטבעוני נמצא בקהילה הזאת. שם אפשר להגיע לכל מצב, כל משפחה, ולא משנה איפה היא נמצאת, היא מחוברת בנימי נפשה. אני יליד מצרים, ואני אומר לכם שכל מצרי ממוצע מתוקף הנסיבות שלו הוא טבעוני. בגלל שהוא אוכל פעמיים בשנה ערבית. אני רק רוצה לספר לך שב-18 למרץ, מיקי, את כזאת נחמדה, ואני נכנסתי לדברים, ואני הגנתי עלייך, ואני לא רוצה להפריע לך. אנחנו משיקים חוברת מתכונים מיטלס מנדי בערבית, רק שאתה תדעו. מיקי, אני רוצה להגיד לך שמיטלס צריך להיות the whole week, לא רק מנדי. ואני מעריך את מה שעשית ומוקיר, אבל תדעי לך שיש בזה גם צד שלילי במיטלס מנדי. את נותנת לאנשים את הלגיטימציה, טוב, אני לא אוכל. את מכירה את אלה, את מכירה את אלה שאני מגיע לאירועים ואומרים לי, הם מתביישים לאכול לידי בשר, אז מה הם אומרים? אני בקושי אוכל בשר. אני רק... אז בוא נעשה פה סדר. בוא נעשה רגע סדר בעניין הזה. אז קודם כל בדבר הזה של הכנסת אוכלוסיות, הדור הצעיר, קודם כל הרבה יותר טבעוני מההורים שלו, ואנחנו חייבים להגביר את זה, וחייבים להיכנס לקהילה החרדית, וחייבים להיכנס לקהילה הערבית, כיוון שבשר זה לא דבר מולד, אלא זה טעם נרכש. ואנחנו יכולים לעשות את זה בשפה המתאימה. ודבר שני, אני רוצה להוסיף לגבי חקיקה. תראו, אני מכיר ומעריך את דוד ביטן, ויודע בדיוק את העשייה שלו בכל הנושא של החוקים, וכל חק שייכנס, ואני מאחל למוסי שייכנס, כל חק שייכנס, יש לו איזושהי הקצבה של מספר חוקים שיכול להעביר מטעם המפלגה שלו, והקווטה בקואליציה, ויש קבוצת חומוס, והם מתכנסים פעם בשבוע ומחליטים מה מעבירים ומה לא מעבירים. אני מתחייב כאן, בלי שום קשר לדעות הפוליטיות של מוסי, שתהום פעורה בינינו בכל מה שקשור למדיניות, שבתחומי הבעלי החיים ובתחומי איכות הסביבה, אני אשתף פעולה עם כל אחד ואחת מהחברים פה. ולפי מצב העניינים של היחסים שיש בין יושב ראש המפלגה שלי לראשי המפלגות החרדיות, נושא השטריימל, לא הייתי מוריד אותו מעל הפרק. אוקיי? במיוחד כשאומרים לו ליצמן או דרי בתחום הזה. אז אני חושב שזה אפשרי בהחלט. אתה מתחייב שאתם לא תמנעו את חוק הפרוות? הרי ליברמן עצר את זה לא בגלל השטריימל, בגלל רוסיה. יעל, תקשיבי. אני קודם כל מאחל לך שתיכנסי לכנסת, כי אני חושב שחשוב שתהיי בכנסת. ואת תיכנסי בכנסת עם יושב ראש המפלגה, גם לא ידבר יותר מדי, זה נראה, התהליך הוא בסדר. אני לא יודע להתחייב כרגע, ואני לא אגיד לך בדיוק על מה אני אתחייב. אני אומר לך את הדבר הבא, זה חלק מהתפקיד של הקהילה, ויש לה את האנשים הטובים שיודעים להגיע, ולעבוד איתנו הנבחרים, ומה שצריך, אני אומר לכם, שאעשה. נקודה. תודה. גלעד, גלעד סממה, אחרון חביב, אני רוצה רגע לנצל או לרתום את הבקיאות שלך ברגולציה במאחורי הקלעים של תהליכי חקיקה. חלק גדול מהשאלות שקיבלנו, דפנה, עמית, עוד אמנון, עוד רבים פה, מתייחסת לעניין של רגולציה לגבי מזון. האם ריאלי מהיכרותך את המערכות? ולפעמים המערכות האלה הן לא רק תוצאה של הקונסטלציה הפוליטית, אלא של המון, של סבך בירוקרטי ורגולטורי שלם שחוסם אותה. וגם עמדות מקצועיות אמיתיות. כן.
האם ריאלי לחלום על זה שיהיה הפחתות מכסים על יבוא מזון צמחי, שחלב סויה יהיה הרבה יותר זול, שיהיה הגדלת מיסוי על מזון מהחי, בניגוד לתהליכים שראינו בשנים האחרונות, ולא משנה מי ישב בממשלה? האם דבר כזה יכול להתרחש להערכתך המקצועית? התשובה הקצרה ביותר היא כן. אני חושב ש זה ייקח עוד קצת זמן, אבל אני חושב שכן. אני רוצה, אבל אם כבר דיברנו על רגולציה ועל מאחורי הקלעים וחקיקה ומה שקורה זה, אז אני רוצה לתת לכולכם כאן טיפ גדול, אל תספרו שסיפרתי אותו. הרגע שהכנסת, שבעצם יש בחירות ונכנסים המון חברי כנסת חדשים, אז זה רגע שהמון חברי כנסת אין להם מושג מה הם הולכים לעשות, אוקיי? אני לא מדבר על אלה שבאים עם אג'נדה מאוד מאוד מסודרת, ואל תרוצו לאלה, כי הם גם ככה יקדמו סוגיות של בעלי חיים. אבל יש עוד, ובכנסת הנוכחית, הנוכחית, זאת שאנחנו קרבים אליה, הולכים להיות הרבה מאוד אנשים חדשים, שהרגע שהם נכנסים, הם מתחילים לשאול את עצמם מה הם רוצים לעסוק, וזה הרגע שאתם צריכים לתפוס אותם. זה הרגע שאתם צריכים לדפוק על הדלת, להראות להם סוגיות ששווה לקדם אותם. תבואו כבר עם הצעות מוכנות, תבואו עם הסברים משכנעים למה צריך לקדם את זה. תציעו להם גם לחבור לחברי כנסת אחרים שכאן נמצאים כאן, וממילא יעזרו להם, ואני מזמין את כולכם, שתבינו שמה שקורה בדרך כלל בחצי שנה הראשונה בכנסת, זה מה שמתגלגל כמעט לכל הקדנציה. גם השלב המשמעותי ביותר להעביר חקיקה, זה השנה וחצי הראשונות, אולי שנתיים, אחר כך כולם מתחילים לחשוב על הבחירות הבאות, ולמה שאני אעזור להוא, למרות שהוא איתי בקואליציה, אבל הוא מפלגה אחרת, ויהיה לו כבר הישג, אז אני לא רוצה לתת לו את ההישג הזה. אז אם יש רגע משמעותי שאפשר לקדם את הדברים האלה, אז זה הרגעים הראשונים של הכנסת, וכולכם כאלה שהם פעילים למען זכויות בעלי חיים, אני חושב שצריכים להיות ערוכים לרגע הזה. זה אומר שעכשיו הכל צריך להיות מוכן, וזה אומר שכמה ימים אחרי הבחירות אתם אמורים ללכת שם ללשכות ולהתחיל לדפוק בדלת. תודה רבה לכל משתתפות ומשתתפי הפאנל. כמו ש בגין אמר על מלחמת איראן עיראק, אני מאחל הצלחה לכולם, לכל הצדדים. אנחנו מקווים שסייענו לכם לגבש החלטה איזה פתק לשלשל בתשעה באפריל. תודה רבה, בחירות מוצלחות.